זה לא הפחיד אותו. מה גם שהכי מדהים, שאף פעם לא דיברנו על הגיל, וכשאני דיברתי מתוך הפחד שלי על הגיל, כי היה לי, פה היו לי פחדים. מה היו הפחדים? של מה יהיה שאני אהיה בת ככה וככה, והוא יהיה כאילו 18 שנה קטן, וכשאנחנו מתבגרים זה הקושי הוא יותר גדול, ואותו זה מאוד מצחיק, תמיד נורא נורא מרגיע אותי בקטע הזה. מה הוא אומר? הוא לא רואה את זה. בפער הגילאים, הפחד שלי בא לידי ביטוי על ידי זה שישבנו ודיברנו על זה כל הזמן, ואז בסופו של דבר הוא אמר לי, וואי, מאמי, הנושא הזה כבר עלה לי? כאילו באמת, אני לא מבין מאיפה זה בא לך. הוא פשוט, הוא כל הזמן טיטה את זה, ולא מתחת לשטיח, פשוט טיטה את זה לגמרי, החוצה. אני חושבת שאם ההורים שלו זה היה קצת קשה, הייתה איזו תקופה קשה. בגלל פער הגילאים? כן. או בגלל מאיה בוסקילה? כי זה שני רבדים. זהו, אני חושבת שגם וגם. ובסופו של דבר הם הבינו שזה שם, את יודעת. המשפחה שלו...